מעשה במלך גדול שראה שבנו הנסיך האהוב מתעתד לצאת עם חברים למקומות לא טובים, רמז לו בתחילה שזה לא מתאים. ראה שהבן מתעלם או שבאמת לא קלט את הרמזים, עבר לדיבור מפורש. ראה שגם זה לא עוזר, דיבר איתו בצורה יותר קשה, אבל הבן בשלו הוא יוצא עם החברים. ראה המלך שאין ברירה מה עשה, הטיל סגר על כל תושבי המדינה. כעת אין ברירה לנסיך, נשאר בארמון המלכות, אכל את סעודות המלוכה, ולאחר שגדל, הבין עד כמה אביו טרח והשקיע ועשה המון למענו, על אף שהפסדים רבים נגרמו לאוצר המדינה כתוצאה מאותו הסגר. אנחנו נמצאים כעת בימים שלפני ראש השנה, יום הכיפורים, חג הסוכות, שמחת תורה, ומלכו של עולם מטיל סגר. בתחילה דיבר איתנו ברמזים, כשהתחילה הקורונה, התחבורה הציבורית הושבתה בשבת, אירועים שאינם מתאימים, מצעדים שאינם לפי רצון השם, גם הם התבטלו. הכל היה בצורה של רמזים, כשהקדוש ברוך הוא אומר לנו, בואו תפתחו את העיניים. כשמתבוננים בכל הלכות קורונה, על פי משרד הבריאות העולמי, רואים בדיוק כמו שכתוב בתורה, שבזמן שהיה אדם מדבר לשון הרע, היה צריך להיסגר 7 ימים בגלל איזה פצע שהיה צובח סוג של צרעת, אחר כך והסגירו הכהן 7 ימים שנית, בסך הכל 14 יום. בתורה נאמר, בדד ישב, מזכיר לנו משהו, ימי בידוד, ועל שפם יעתה, היה צריך לחסות את פיו. וכשמישהו מתקרב אליו, עד איזה מרחק היה מותר להתקרב? עד 4 אמות. אמה, 0.5 מטר, 4 אמות, 2 מטר. הלכות קורונה מופיעים בתורה. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו מתוך המציאות. גם בתי כנסת נסגרו, וגם בזה יש מסר גדול, לשמור על כבוד בית הכנסת. כשבאים לבית הכנסת, מדברים דברי חולין, ישנם לצערנו בתי כנסת ששבת בבוקר מביאים משקאות חריפים, דבר שהוא נגד ההלכה. ופה הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו, זה בית השם. כל המהלכים שהקדוש ברוך הוא חולל במהלך השנה האחרונה תש"פ, אדם שמתבונן בהם רואה שיש כאן דיבור אלוקי איתנו. לאחר הגל הראשון חזרנו לשגרה. שוב נפתחו מקומות שאינם ראויים. חופי ים מעורבים שוב נפתחו. והנה כעת לקראת החגים של חודש תשרי, שוב הקדוש ברוך הוא שולח סגר בעולם. אנחנו יכולים לומר שזה הפרויקטור של הקורונה, שר הבריאות, אבל כשבאמת מתבוננים בדברים, רואים שהכל לטובה, הכל בהשגחה פרטית, גם דברים שנראים לנו מציקים, חגים, רוצים לצאת, להשתתף עם בני המשפחה, לחגוג איתם יחד. והקדוש ברוך הוא אומר לנו סגר, אנשים רוצים לצאת לבית הכנסת, אפשר לצאת לבית הכנסת. יש הגבלות מסוימות, ואגב, מצוות תקיעת שופר, ודאי שגם אדם שנאלץ להתפלל בביתו, שלא יפסיד את המצווה היקרה הזו, שיש בה לעורר רחמי שמיים ולבטל גזרות מעל אותו אדם. יש את היוזמה הנפלאה של ארגון בנועם, שבתי כנסת בכל רחבי הארץ תוקעים בשופר ליד בית הכנסת. חודש תשרי, חודש נפלא, יום ראש השנה, הקדוש ברוך הוא דן את האדם לכל מה שיקרה איתו בשנה הבאה, את כל העולם הוא דן. מישהו מאיתנו, כשהתפללנו בבית הכנסת שנה שעברה בראש השנה, או אחרים שהיו בחופים באותה שעה, מישהו חלם שהקדוש ברוך הוא קובע כעת את הקורונה, שהוא כעת מחליט להשבית את העולם במהלך השנה הבאה. כל אחד ואחת מאיתנו, גם אם אנחנו לא כל כך דתיים, אבל מאמינים בבורא עולם. ואדם שמאמין בבורא עולם יודע שאכפת לו מהעולם, הוא בעצמו מדגיש בתורה שחשוב לו כל מעשה, כל פעולה. וכשאנחנו לוקחים את הימים האלה שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו מתוך המציאות, כבר נמצאים בבית, לא נוסעים בגלל הסגר, אז בואו נשמור שבת מלאה. גם בבית נשאיר את הסלון והשירותים אור דולק, חדר שינה כבוי. טלפונים אז נסגור, כל מי שינסה יעיד על עצמו כמה הוא מרגיש רוגע, בלי כל המתח הזה של הלחצים. יותר סעודות, דברי תורה, איחוד במשפחה, שירה ביחד, חוויות, ללמוד את ההלכות. אדם שיש לו ספקות בהלכה יכול לפנות, יש את הארגונים הנפלאים של קו ההלכה, רב על הקו, ולעשות את החגים האלה כהלכה. לפני החג כל אדם מכין לעצמו כמה ספרים, ספרי הלכה, ספרי מוסר, ספרי הנהגה, ספרי סיפורים, אפילו ספרי טבע, לדעת את עולם הטבע, פלאי הבריאה. יש לך הזדמנות, יש לך הזדמנות להחכים, להעשיר את הידע, למלא את השבת ואת החג בתוכן רוחני, להפוך את הימים האלה לימים חווייתיים של עלייה, של התרוממות, של גיבוש המשפחה, ולזכור, מלכו של עולם מכניס אותנו לסגר לטובתנו. אז במקום לכעוס ולרטון, להיות שמחים, רוני ושמחי בציון. ויהי רצון שנזכה כולנו יחד במהרה לגאולה שלמה, וחסד ורחמים, אמן ואמן.